טוב, ואם כבר תקשורת עוינת ותקשורת מטעם, אז בואו נראה במה עסקה התקשורת בכנס הקיץ של הכנסת. מני אברהמי, מנכ"ל יפעת, שלום. שלום רב. אתה מחזיק את הנתונים המלטקים, יש לומר, של מה עניין אותנו, מה עניין את העיתונאים או את התקשורת או את הציבור, בעצם בחודשים האלה, גם פרסונלית וגם בנושאים. נכון. הדבר הראשון והבולט ביותר מהנתונים שעלה לנו, שסיכמנו את הכנס הזה, זה באמת הפער הגדול בין מה שהתקשורת מסקרת ומה שהח"כים עושים. כלומר, אנחנו רואים חשיפה של חברי כנסת בדרך כלל בנושאים שהם לא מהותיים, בנושאים שהם יותר צהובים. אם תעלו את השקף הראשון או כבר על המסך, אז אפשר לראות שלמעשה 22 שרים מקבלים 60% מהחשיפה התקשורתית הפוליטית. כלומר, על יתר החשיפה, על הפירורים רבים, כ-80 חברי כנסת ביניהם, מי יעלה את היוזמה יותר הזויה. אתה יכול להגיד, הזויה. כן, אפשר להגיד ככה. ואתה רואה שאין קורלציה בין העבודה של חברי הכנסת, העבודה האמיתית שלהם, הצעות חוק, דברים כאלה, ובין הסיקור התקשורתי. מה כן מסקרים את הנושאים הצהובים וכך הלאה, תכף ניגע גם בנושאים. איזוטריים, אתה מנהל. בדיוק, איזוטריים, ובעיקר את הצהוב. אבל זה נובע גם בין היתר משום שהדרג הביצועי במדינת ישראל, הרשות המבצעת, הממשלה, היא הקובעת בסופו של דבר מה קורה, כאן הם מקבלים את ההחלטות בממשלה. הכנסת היא מאוד מאוד חשובה, אבל היא גם מקבלת בלימה לא קטנה מהממשלה ומראש הממשלה. תכף נראה את הנתונים של הח"כים, אבל אני חייב להגיד על הנקודה הזו שיש דבר אחד שהוא יותר קשור דווקא לתקשורת ופחות לחברי הכנסת. התקשורת רוצה למכור. בסופו של דבר. נכון. תקשורת רוצה למכור, אז רוצה להיות צהובה, רוצה שאני ואתה נקליק על האייטמים באתרי האינטרנט ולמכור עיתונים. אז היא צהובה. בואו רגע נראה את הנתונים לגבי חברי הכנסת, ואז זה יהיה מאוד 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 בולט. אחד הדברים שעשינו זה לבדוק ממוצע אזכורים של חבר כנסת במהלך כנס הקיץ. אתם רואים פה את המספרים, אז זה נראה המון. הדבר הבולט ביותר זה באמת לראות יהדות התורה. מה קורה עם יהדות התורה? פתאום אנחנו רואים שממוצע, בדיוק, ממוצע של 2,000 אזכורים במושב לחבר כנסת, זה נראה המון. יו"ר ועדת הכספים של הכנסת, נכון, יש לומר, האיש עם היד על השלטר. היד על השלטר, וגם יש לו גם עיתונות שהיא עיתונות מגזרית, שמסקרת אותו בצורה מאוד אינטנסיבית. ועדיין, עכשיו נעזוב רגע את יהדות התורה ותסתכל על יתר הסיעות. היקף האזכורים הוא מינורי, הוא לא קיים. כלומר, אם נלך ממש לסוף לכולנו, מפלגה שהיא בקואליציה, היא לא קיימת בתקשורת. כלומר, זה אזכורים בודדים, כשאתה מחלק את זה על פני 3 חודשים של כנס הקיץ, אין שם כלום. יש קורלציה בין הח"כים, בין אופי המפלגה, כלומר, האם זו מפלגה דמוקרטית עם פריימריזים חופשיים, אל מול מפלגות, נקרא להם, של וואן מן שואו כאלה, והאזכורים שלהם? אני חושב שכן, כשמסתכל על כולנו ועל יש עתיד, אתה רואה שהאזכורים הולכים וקטנים. כשאתה מסתכל על הליכוד במפלגת העבודה, אתה רואה שהאזכורים הם גדולים יותר. זו נקודה נורא חשובה, כמובן. אתה רואה את מה שנקרא, את המשמעת במפלגות שיש בהם one man show, כמו יש עתיד וכולנו. שבולט שם אחד או שניים בולטים. בדיוק, אחד או שניים בולט, וכל היתר ממש מיושרים ולא יוזמים שום דבר. דבר נוסף שהבאנו, שני שקפים אחרונים שהבאנו, זה באמת לראות את הנושאים כבר. כלומר, על מה מסוכרים חברי הכנסת. וזה לא פחות חשוב, ואולי אפילו יותר חשוב מהפרסונליזציה של והדבר המעניין ביותר, הנה, תסתכל על המסך, הדבר הזה שאנחנו רואים זה על מה הם מסוכרים. הם מסוכרים על הצעות חוק ועל פעילות הוועדות. הצעות החוק זה הנושא אולי החשוב ביותר. חשבנו, הכנסת עשתה איזו יוזמה של שעת שאלות, זה לא מעניין את התקשורת. מעניין את התקשורת הצעות חוק, אבל... כי אתה יודע למה? כי הרבה מאוד ח"כים משתפים פעולה עם התקשורת, ואז הם מציעים מיני דברים שהם נעלמים אחרי זה באיפשהו... בדיוק העניין. בואו תראו את השקף הבא, וזה בדיוק הנקודה הזו. כשאנחנו רואים הצעות חוק, זה לאו דווקא הצעות חוק שעברו, זה הצעות חוק שהוגשו. הוגשו. מה זאת אומרת הצעות חוק? תסתכלו, חוץ מהתקציב הדו-שנתי, שום דבר כאן לא עבר. התקציב הדו-שנתי, כמובן, זה חוק שעבר של הממשלה. כל הדבר, כמעט כל מה שאתם רואים שם, הכל יוזמות שנבעו משתי סיבות. או הייתה כותרת בעיתון ואז הנחנו הצעת חוק, או שאמרנו, בוא נכן נייצר איזושהי כותרת, כיוון שיש משהו עם פייסבוק, נניח הצעת חוק ואולי נקבל כותרת. אתה רוצה להגיד לי שיש פה את כל הצעות החוק האלה למעט התקציב? כמעט כלום לא עבר, נעלם. אבל היה דיבור סביב זה. בוודאי.
דיבור גדול, ראו את זה על המסך, בוודאי. מאות תזכורים סביב... ומדהים שאתה אומר, בדקתם וזה פשוט לא התקדם לשום מקום. עכשיו, יכול מאוד להיות שבכנס הבא זה יתקדם. אני אומר, נכון, להיום שום דבר לא זז. אוקיי, סיכום, מני. סיכום, בסופו של דבר, לצערנו, וזו כבר ביקורת לא על חברי הכנסת, אלא על התקשורת, בסופו של דבר, התקשורת מחפשת הצהוב, מחפשת למכור, והחברי הכנסת משתפים פעולה עם הדבר הזה כדי לחשף. טוב, אז בקיצור, זה ביקורת על כולנו. בסופו של דבר. מני אברהם, חופשת קיץ נעימה לך, ניפגש בחודש הבא.